הדברים הקשים בלהיות אשלי וקסמן בקשי, זה שאשלי וקסמן בקשי אין לה זיכרון בכלל. הורדתי את הריסים שלי ושמתי אותם בתיק, אני חושבת, והם לא שם, ואני לא יודעת איפה הריסים שלי, וזה אחד הבעיות של אשלי וקסמן בקשי, שהיא אף פעם לא מוצאת את הריסים שלה. Mirror is dirty, of course. Somebody touched it. It's definitely a little hand. Hi guys, מה קורה? מה העניינים? אוקיי, אני יודעת, הכותרת של הסרטון זה למה קשה להיות אשלי וקסמן בקשי, ואני בטוחה שיש הרבה מכם שעכשיו אומרים what the beep. לא קשה להיות אשלי וקסמן בקשי, יש לך חיים דבש, סוכר, מה עוד יש מתוק? גומי גם. לא, אז לא תמיד קל להיות אני. אני יודעת שמה שאני לגמרי הולכת להתלונן עליו בסרטון הזה, מה שנקרא first world problems, וטפו טפו, יש לנו את הדברים הכי חשובים, שזה קורת גג, שזה משפחה, שזה בריאות, שזה הדברים האלו, אלו הדברים הכי חשובים בעולם, אבל בכל זאת, זכותי להתלונן קצת, לא? נראה לי הרווחתי את זה. לא הייתי כאן נוכחת בבית במשך שבוע, כי היינו בצילומים מאוד מאוד אינטנסיביים, של תוכנית חדשה, אני אספר על זה תוך כדי. קיבלתי מלא מוצרים בינתיים של מק ובובי בראון, וגם של ג'ייד, והיום אני הולכת לנסות ולהתאפר ולנסות לעשות לוק מאוד מאוד יפה כמו פעם, בזמן שאני הולכת לדבר איתכם. אז אשלי חופרת ומתאפרת, מתחיל עכשיו, למרות שחפרתי גם עד עכשיו. נראה לי אני הולכת להתחיל עם הגבות, כי הגבות שלי אני לא יכולה לראות אותן. למי שלא יודע, יודעת, בשבוע שעבר אנחנו צילמנו תוכנית חדשה, אני הולכת להיות שופטת בתוכנית הביוטריות, זו תוכנית שתעלה בהוט באביב, וזה בעצם תוכנית ריאליטי ש... מחפשת את הביוטרית הבאה של ישראל. עכשיו בואו, חבר'ה, כאילו, אני מקווה לפחות שאי אפשר להחליף אותי. אבל אני תמיד תמיד מעודדת עוד אנשים בתחום, אני לא רואה בזה תחרות, או שמישהו מאיים עליי או משהו כזה, כי גם את זה שאלו אותי. אני הכי מפרגם, הכי מפרגם, מפרגמת? די להגיד מפרגמת. אני הכי מפרגנת לגדל את הדור הבא. אני באמת חושבת שככל שיהיו ביוטריות יותר בתחום, זה באמת גם בא לטובתי. זאת אומרת, יש יותר באז סביב הביוטי, יותר אהבה סביב הביוטי, בוא נגיד את האמת. מאז שכל הקולגות שלי, שהיו עוסקות בעיקר בביוטי ביוטיוב, יצאו מתחום הביוטי ונטשו אותי כאן לבד והתחילו לעשות דברים אחרים כמו אתגרים וולוגים ובאמת דברים אחרים, אז נותרתי קצת לבד בזרית, בזרית? זרית אומרים? אומייגאד, בזירה. נותרתי זרית, אומייגאד, אני עדיין עולה חדשה אחרי 13 שנים בארץ. אז נותרתי קצת לבד בזירה, ואני חושבת שאחד הסיבות למה באמת כבר אין צפיות כאילו בתחום הזה של ביוטי, אנשים שואלים אותי כל הזמן, מה קורה עם הצפיות, מה קורה, כאילו, היי, אשלי, מרגישה כישלון, לא? אחד הסיבות שמאוד קשה להיות אשלי וקסמן בקשי, זה בגלל שאני כל הזמן אוכלת סרטים על העניין הזה של למה לא צופים בי כמו פעם. עכשיו אני מנסה כל פעם להרגיע את עצמי ולהגיד, בסדר, כאילו, זאת הייתה תקופה טובה, הכל מעולה, תקופה שתרמה לי הרבה לחיים, אבל כמובן שזה לא יכול להמשיך ככה כל הזמן, אבל כאילו שמתרגלים למשהו, זה קשה כשפתאום אין אותו, ואני חייבת להגיד לכם שקצת איפשהו התרגלתי, אולי גם נגיד את האמת, אולי קצת לקחתי את זה כבר כמובן מאליו, שכשאני הולכת למקומות יש כאילו עשרות נערות ואלפי נערות שצורחות ומקבלות אותי בקבלת פנים כל כך אוהבת, שהיום אני מרגישה שזה קצת נעלם, וזה קשה לי. אחד הסיבות שקשה לי להיות אשלי וקסמן בקשי, כי אשלי וקסמן בקשי מרגישה לפעמים כבר קצת לא רלוונטית. אני הולכת להיות סופר פתוחה בסרטון הזה. אני לא יודעת איך אני אצליח גם להתרכז באיפור שהוא יהיה יפה וגם לדבר איתכם. אז וואו, אני נראה לי כל פעם אני אקח כזה הפסקות. כדי להתרכז באיפור. איפה כל המברשות שלך? אוקיי, שייפ טייפ על העיניים כבסיס. אז למעשה, אחד הדברים שמאוד חיפשנו כשופטים
בתוכנית של הביוטריות, ואני מדברת על זה מבלי כמובן לחשוף יותר מדי על התוכנית, כי כמובן שגם אסור לי, זה שחיפשנו באמת את האמיתיות, את האותנטיות, את הפתיחות אצל כל אחת ואחד מהמתמודדים, ולא רק רמות של איפור. ואני חושבת שזה משהו שאני הייתי מאוד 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 טובה בזה פעם, ואיפשהו, כאילו אני לא אגיד שאני פחות אותנטית, כן? אני חושבת שבאמת אני הצלחתי לשמור על האותנטיות שלי, אבל אני חושבת שפעם הייתי הרבה יותר פתוחה אמיתי, והייתי ממש חושפת, ובשנים האחרונות, מה שכאילו גם התפרסמתי כזה מעבר לעולמות האלה של היוטיוב. רגע, אני אקח מרושת כזו. היום אני קצת יותר מנסה לשמור על הפסון שלי. הפלטה הזו יפהפייה של ג'ייד, קולקציה חדשה, קוראים לה סלפי, היא נורא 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 יפה. אני הולכת לנסות מלא דברים מהקולקציה הזו. אני כאילו קצת יותר שומרת על הפסון, כי כאילו אני לא יודעת למה, אני לא יודעת להסביר כל כך למה. אני חושבת ש אולי זה קשור לזה שכבר נהייתי כזה קצת יותר כזה מיינסטרים מוכרת, וזה לא רק המקום האינטימי שלנו כאן ביוטיוב. אני הולכת לעשות את זה הכי סלופי בעולם ever, ואחר כך ננקה את זה. בגלל זה התחלתי היום עם עיניים, כי אני יודעת שאני אתרכז נורא בדיבור ופחות באיפור. בקיצור, אז אחד הדברים שבאמת חיפשנו אצל המתמודדים ומתמודדות, זה הפתיחות האמיתית הזאת, וממש לחשוף את עצמך. וזה גרם לי כזה להרגיש שמלא זמן לא ממש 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 חשפתי את עצמי אליכם עם המחשבות העמוקות שלי ומה באמת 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 עובר עליי. כן, נתתי פה ושם נגיעות, אבל היום אני רוצה ממש להיכנס לתחושה הבאמת לא פשוטה שיש אצלי כבר הרבה זמן, של למה אני מרגישה שבאמת כבר נהיה קשה להיות אני אמיתי. אני חושבת שזה הרבה בגלל העניין הזה ששופטים אותי הרבה, שיש כאילו ציפיות כאלה שצריך לעמוד בהם כל הזמן. אני יודעת שעבור הרבה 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 אנשים, ובעיקר נשים, אני סוג של מודל לחיקוי, והרבה אנשים מסתכלים עליי ואומרים, וואו, איך היא מצליחה הכל, ואיך היא מצליחה כל פעם כאילו לטפס לאיזשהו פסגה חדשה. ואני חייבת להגיד לכם שאצלי עמוק עמוק בלב, אני לא מרגישה את זה, אני לא ממש מרגישה את זה. כאילו כן הייתה תקופה שהרגשתי את זה, שאני ממש משיגה את כל היעדים שלי וכופשת את הפסגות שהגדרתי לעצמי. ולאחרונה אני מצליחה להרגיש הרבה כישלונות דווקא, שאני לא כל כך בטוחה אם זה אמיתי או שזה רק בראש שלי, אבל כן יש עליי המון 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 לחץ על זה שאני לא עושה צפיות כמו פעם, על זה שאני עושה מפגשים וכבר לא מגיעים אותה כמות כמו פעם. עכשיו אני מנסה לדבר איתכם על זה הכי פתוח והכי בלי מסכות, כי זה משהו שקשה לי. עזבו את זה כאילו אם מדבר רגע עסקית, שזה מפחיד, זה מפחיד כאילו לבוא סוף סוף עם מוצרים לקהל כשיש כביכול פחות קהל. זה מפחיד גם לבוא ולעשות שיתופי פעולה עם מותגים, או להגיד להם בואו נעשה ביחד מפגש, ואז הפחד הזה שאנשים לא יגיעו ואז המותג הזה לא יעבוד איתי יותר לעולם. אני אגיד לכם את האמת, אני חופה את הפחדים האלה. אבל זה מעבר לזה, זה באמת ברמה של העצוב. עצוב לי, אני אמרתי בהתחלה, יכול להיות שלקחתי את זה קצת כיותר מדי מובן מאליו, שהיה לי כל כך הרבה אהבה על ידי כל כך הרבה נערות, וניסיתי נורא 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 להרחיב את התכנים שלי גם לקהל בוגר יותר, שיכול להיות שעשיתי את זה יותר מדי טוב במרכאות, ואיבדתי אולי קצת את האהבה של הנערות. זה עצוב לי. אני לוקחת עכשיו את הצללית הזו, אני לגמרי לא מדברת איתכם, אני לקחתי את זה ואז את זה ועכשיו את זה. זה מאוד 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 עצוב לי שכאילו אני אומרת לכם את האמת, פחות מבקשים ממני סלפיז ודברים כאלה. עכשיו
אני דיברתי לא מעט פעמים על זה שזה לא תמיד הרגע הנכון, ולפעמים זה כן יכול להיות מעיק שכל הזמן מבקשים סלפיז ודברים כאלה, אבל אני חושבת שאולי קצת הפחדתי את הקהל שלי בזה שדיברתי על זה. ויכול להיות שאנשים לא מרגישים שאני נגישה יותר כשהם רואים אותי ברחוב, יכול להיות שהם כבר לא באים, אומרים לי שלום, לא מבקשים סלפי, לא יודעת. או שזה באמת עניין כבר שכאילו באמת לא צופים בי כמו פעם, ואני את אותו קהל, כאילו את אותה כמות של קהל. עכשיו, כמו שאתם רואים, זה לא משהו שיגרום לי לעצור או להפסיק, או לשנות, כאילו דיברתי על זה שהרבה פעמים יש את הדילמה הזה אצלי של האם כדאי לי לנטוש את עולם הביוטי ולעשות רק אתגרים ושטויות, כי אני יודעת שזה אלה סרטונים הרבה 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 יותר ויראליים, ושאני יכולה כאילו להשיג כותרות הרבה יותר בקלות איתם וכאלה. ותמיד יש לי את הדילמה הזאת אצלי, כי מצד אחד זה מאוד מאוד מפתה לעשות משהו שאתה יודע שיביא לך הרבה יותר פופולריות וצפיות, מצד שני זה התחום שלי, הביוטי, זה הפשן שלי, זה האהבה שלי, ואני עדיין מאוד מאוד אוהבת את זה, וזה לא עבר לי. באמת, זה קטע שכאילו אחרי כל כך הרבה שנים זה לא עבר לי, אני עדיין מאוד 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 נהנית לשבת כאן ולהתאפר איתכם. אני יודעת שאתם רוצים שאני כן יגוון יותר ושאני אעשה כל מיני סרטונים אחרים, אבל אני מרגישה הרבה פעמים מאוד מאוד מבולבלת, כי לפעמים אני עושה משהו ואני חושבת שאוקיי, עכשיו הקהל שלי בטוח נורא נורא יאהב את זה, או בטוח כאילו הסרטון הזה יעשה מלא צפיות, ואז אני טועה לגמרי, ואני לא מצליחה להבין למה כאילו הוולוגים שלי שכולם אומרים לי, תמיד שאני פוגשת קהל במציאות, אז כולם אומרים לי שהם אוהבים הכי את הוולוגים, הכי את behind the backsheets, אופס, הכי את behind the backsheets, ובסוף אני מעלה וולוג ומשקיעה כל כך בעריכה ובמחשבה מאחורי הוולוג והכל, וזה כמו שאתם מבינים לא תמיד גם נוח לצלם וולוגים עכשיו שאני גם אימא לארבעה, ובסוף כאילו הוולוג לא מקבל הרבה צפיות. זה משהו שבאמת באמת מאוד מתסכל אצלי, אני אגיד לכם את האמת, זה מתסכל לא ממקום של כעס לקהל חלילה, זה מתסכל יותר בזה שאני מרגישה שאני לא פוגעת במה שאנשים רוצים ממני או מצפים ממני. עכשיו, יש לדברים האלה הרבה השלכות פסיכולוגיות ונפשיות. ולא פעם ולא פעמיים שיתפתי אתכם שיש לי כל מיני אישוז פסיכולוגיים ונפשיים. אני הולכת להשתמש בזה, בואו ננסה את זה. של מק, אגב, Kiss of Klimt, Dazzle Shadow Extreme. יש לי פחדים עמוקים, אמיתיים על הדבר הזה של כאילו, where am I going from here? Speaking of הזדמנויות עסקיות, הנה נתנאל מתקשר אליי. אוקיי, אז עכשיו עוד משהו מעצבן קרה של למה קשה להיות אשלי וקסון בקשי. נתנאל התקשר אליי והודיע לי שמישהי שהייתי אמורה לפגוש היום מבטלת את הפגישה בדקה 90, וזה גם מאוד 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 מתסכל אותי כרגע, כי הלוז שלי כל כך צפוף וכל כך בנוי על פי הדקה, שכשמישהו מבטל משהו, הם לא מבינים שאני בניתי את כל היום שלי סביב זה, ושגם כמובן לא קבעתי דברים אחרים שחשובים לי. זה משהו שקורה הרבה בארץ, שאנשים מבטלים בדקה 90. אני חייבת להגיד לכם שזה משהו באופן אישי שמחרפן אותי, כי אני חושבת שזה כל כך לא מכבד את הזמן של הבן אדם האחר. אני באמת משתדלת כמה שאני יכולה, ואתם יודעים מה המשמעות, יש לי ארבעה ילדים, אז קורה שכל הזמן יש לי איזה ילד חולה או איזשהו בלטם, ואני מפעילה אנשים סביבי, בין אם זה אמא שלי דן, אחות שלי דן, חברה טובה, בייביסיטרית, מטפלת, לא יודעת מה, תמיד יש לי מלא אנשים כאילו להפעיל בדקה 90, כדי שאני לא אגיע למצב שאני מבטלת לאנשים, כי אני מרגישה שזה ממש ממש לא מנומס, וממש באמת לא מכבד אותם ואת הזמן שלהם. ואני שונאת שעושים לי את זה. אני שונאת. אז הנה, עוד משהו שקשה לי איתו. אני אומרת לכם את האמת. אנשים באמת לא מבינים שהיומן שלי כבר הגיע למצב שהוא כל כך עמוץ. עמוץ. הוא כל כך עמוס שאני לא מוצאת זמן לחצי מהדברים שאני רוצה לעשות, לחצי מהיעדים שלי. ואפרופו, אם אני מרגישה כישלון עם סרטונים וכאלה,
אז כמובן שאם היה לי הרבה יותר זמן, אז יכלתי להשקיע הרבה יותר בתכנון צילום, סרטונים, צילום סרטונים וכולי. וכבר אמרתי לכם באחד הסרטונים הקודמים שלי שאחד היעדים שלי זה באמת לעשות פודקאסט, ואני חייבת להגיד לכם שאני כן מצליחה לעשות את זה, כי זה משהו שפשוט הגדרתי כדבר חשוב אצלי, אז אני כן מקליטה מלא פודקאסטים כרגע. אני הגעתי למסקנה שאני מעדיפה שיהיו פחות סרטונים בערוץ, אבל שאני אוכל באמת להתמקד בדברים שאני מאוד רוצה לעשות, ושכל סרטון שאני אעלה גם יהיה יותר טוב. זאת אומרת שאני לא אצטרך למהר. It's been a while since השתמשתי בזה. בוא נשים את זה קצת על הפנים. טוב, עוד משהו שקשה להיות אשלי וקסון בקשי. אמיתי עכשיו, הרגשות אשמה שאני מרגישה עם זה שאני לא מספיק עם הילדים שלי. אני בטוחה שיש כל כך הרבה נשים שיכולות להזדהות עם מה שאני הולכת להגיד עכשיו. לא משנה כמה נעשה בשביל הילדים שלנו, כמה נהיה איתם, כמה ניקח אותם לחוגים, כמה שבאמת נקריב מלא דברים בחיים בשבילם ובשביל להיות איתם, בשביל להביא אותם, אנחנו תמיד נרגיש שזה בעל חשבון משהו אחר, ותמיד נרגיש שזה לא באמת מספיק. ואני חייבת להגיד לכם שאני ממש מרגישה את זה עם הילדים שלי לאחרונה. נגיד בשבוע שעבר שלא הייתי כאן כי הייתי בצילומים, באמת כל השבוע מהבוקר, מ-6 בבוקר הייתי חוזרת ב-9 בערב, ובאמת כאילו לא ראיתי את הילדים שלי שבוע. אני הרגשתי שבסוף שבוע הם כאילו מוציאים את זה עליי, אתם יודעים מה אני מתכוונת? הם מתנהגים לא יפה, ומצד אחד את רוצה לחנך אותם, מצד שני את מרגישה שזה תגובה למשהו שאת עשית, אז את לא מרגישה בנוח באמת כאילו לחנך אותם ולהגיד להם שההתנהגות הלא יפה שלהם היא באשמתם, כי כאילו אני יודעת שזה לא באשמתם, אני יודעת שזה פשוט התגובה הטבעית של ילד, להוציא את הרגשות שלו לגבי ההורים שלו. עכשיו יש לי ילדים באמת מהממים, ילדים טובים, באמת טובים, אבל זה מאוד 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 סוחט רגשית ונפשית כשאתה מרגיש שאתה מדבר לילד שלך והוא פשוט לא מקשיב, הוא צוחק לך בפרצוף, לא מעניין אותו, את כאילו אומרת אני אעניש אותך, אני זה, הם לא מעניין אותם בכלל. ולפעמים אני פשוט יוצאת מדעתי, אני לא יודעת מה לעשות, אני לא יודעת איך להגיב, ואני חושבת שאני באמת, אם יש משהו שאני יכולה להגיד, אני חושבת שאני אמא טובה בלחנך והדברים האלה, ואני לא נופלת כאילו לטעויות הנפוצות שיש אצל הורים, ובאמת אני חושבת שבאופן אינסטינקטיבי, נגיד הקשבתי למלא מלא הרצאות כאלה של מדריכי הורים וכל מיני דברים כאלה, ואני חושבת שבאופן אינסטינקטיבי יש לי את זה, אני כאילו בסדר, אני לא עושה את הדברים שאני יודעת שלא אמורים לעשות, אני לא מבטיחה שהם יקבלו עונש ולא מקיימת, או כל מיני דברים כאלה, ואני כן נותנת להם חיזוקים שהם עושים דברים טובים, ואני עושה באמת את כל מה שצריך לעשות, אבל אין מה לעשות, לפעמים אחרי שבוע שלם, שעבדת כל כך קשה, שאת רק רוצה בסוף שבוע, כאילו קצת לנוח, אז דווקא ברגעים האלו, הילדים משגעים אותך, וכאילו כמו שאמרתי, אני לא יכולה כל כך לצאת עליהם, כי אני יודעת שזה לא באשמתם, הם סך הכל מחפשים את תשומת לב שלי, כי זה מה שהיה להם חסר כל השבוע. ויש לי כל כך הרבה מחשבות על זה, על האם אני אמא מספיק טובה, האם אני מקדישה להם מספיק זמן, האם אני לפעמים מנסה לפצות, בגלל שאני עובדת נורא נורא קשה, אז אולי לפעמים אני מנסה לפצות בלקנות להם דברים שזה לא נכון, ואני מנסה לא לעשות את הדברים האלה, כן? אני לא חושבת שאני עושה את הדברים האלה, אבל כאילו אני קצת overthinking אולי לפעמים, כי אני רוצה שהכל יהיה מושלם, אני ממש פרפקציוניסטית ברמה שזה כבר, אני חושבת, התחיל להפריע לי בחיים. אני חושבת שלרצות להיות טובה בדברים זה דבר טוב, אבל לנסות כל הזמן להיות מושלמת בהכל, זה כבר הגיע למצב שזה מחרפן. ואני מקשיבה לפסיכולוגים שאומרים, you know, צריך לדעת מתי להיות רכה יותר עם עצמך, ואת צריכה להיות רכה יותר עם עצמך, ואת צריכה כאילו להגיד זה בסדר שאני לא מושלמת בכל דבר, ואני מקשיבה לזה ואני אומרת אבל זה לא נכון, אני לא מרגישה שזה בסדר להגיד שאני לא מושלמת בהכל, אני באמת יש עליי
וזה לא כאילו מבחוץ, זה דברים שאני מפעילה לחץ על עצמי, של פשוט להיות מושלמת כל הזמן, כל הזמן, להיות אימא מושלמת, להיות אישה מושלמת, להיות יוצרת תוכן מושלמת, להיות אשת עסקים מושלמת, בוסית מושלמת, כאילו להיות מושלמת בהכל. ולפעמים, מה זה מלפעמים? אני לא עומדת בזה, אף פעם. ומרוב הרצון הזה להיות מושלמת בהכל, אני לפעמים מרגישה שאני פשוט כישלון בהכל, ושאני לא מושלמת בשום דבר. ובמקום להיות, לנסות, אני יודעת שההיגיון זה, תנסי להיות מושלמת בדבר אחד, ובכל השאר, כאילו, תהיי סבבה, אז לא, אז בסוף, כאילו, אני פשוט גרועה בהכל. כך אני מרגישה. אני לא רוצה להיות האישה הזאת שכאילו נותנת excuses, נותנת תירוצים כל הזמן ואומרת, כן, אין לי צפיות לעומת אחרים, בגלל שאני אימא, ואני צריכה לחלק את הזמן שלי יותר, ואני יותר עסוקה, ואני עושה יותר דברים. כאילו, במקום להיות הבן אדם הזה של לתת לעצמי תירוצים, אני פשוט אומרת, לא, אני צריכה להיות עוד יותר מודל לחיקוי, יותר השראה לנשים, ולהראות להם שאפשר, ושאפשר, ושאפשר, שלפעמים אני קורסת, אני ממש קורסת, אני מגיעה למצב שכאילו יש כזה יום חופשי, ואני כזה, אני לא מסוגלת לעשות כלום, אני כאילו היום אני הולכת לעשות משהו, ואני לא מסוגלת לעשות כלום, יש לי קריסות. האם אני בתקופה טובה בחיים שלי? אני לא יודעת. לפעמים אני ממש יודעת אם אני בתקופה טובה או לא, ועכשיו אני באמת לא יודעת, כי יש לי ימים כאלה וימים כאלה. ואני יכולה לקום, אני חושבת אולי כי אני מזל מוזניים, אני יכולה לקום יום אחד ולהגיד, וואו, איך אני מעריכה את החיים שלי, והכל מושלם, ואני מת על הילדים שלי, ועל הקריירה שלי, ועל הבעל שלי, ועל הבית שלי, ועל הבריאות שלי, ואני כל כך חסירת תודה על כל מה שיש לי. ואז אני יכולה לקום למחרת ולהגיד, יו, איך הכל ממש לא הולך בכיוון שלי בחיים, ואיך אני לא מרוצה עם מה שיש לי, ואני רוצה, כאילו זה ממש ככה, יש לי יום ככה ויום ככה, ואני יודעת שזה כאילו, זה לא בריא לחיות ככה, כאילו אני רוצה פשוט להיות כזה סבבה כל הזמן, ולא וואו, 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 אני רוצה להתאזן. עכשיו אני עושה הכל כדי לעשות את זה, כולל מדיטציה, וחופשות לחול כדי לתת לעצמי הפסקות, ואוכלת בריא, ועושה ספורט, וכאילו אני עושה את כל הדברים שבי דבוק אמורים לעזור בזה, הכל. ועדיין, אני עדיין חווה את כל התחושות האלה של כישלון, של קשה לי, שמצוין, אני מצוינת, הכל הולך טוב, כאילו מה? מה? כאילו הרגשות כל כך כל כך מבלבל, והדבר הכי שאני שונאת להרגיש זה מבולבלת. אני חושבת שזה מה שהכי הכי קשה אצלי כרגע בחיים, שאני לא ב-100% לגבי שום דבר, אני מבולבלת יחד עם כאילו עצוב של למה לא צפיות ולמה לא עוקבים ולמה לא... מצד שני כל כך שמח, מוצרים, הכל הולך טוב, אני מוכרת מלא, כאילו שום דבר לא ברור לי. אוקיי, אני לא יודעת מה זה המוצר הזה. זה הבובי בראון לוקס אייליינר. אוניקס, בלק אוניקס. זה כאילו, זה עיפרון. איזה מגניב, הוא נורא נורא יפה. הוא נורא מגניב. אז בוא נעשה כזה אולי תיחום פה. יו, זה מה זה נוח להשתמש בזה? ממש, זה כאילו אפשר ככה. ממש נוח. למאסקרה אני שמה את הטלסקופיק פו סילס. מאסקרה אהובה, you know it. אוקיי, למה עוד קשה להיות אשלי וקסמן בקשי? כי לאשלי וקסמן בקשי אין זמן לחיי חברה. אין. בכלל, לחיים חברתיים, ללצאת עם חברה, לצאת עם בעלי, לדייט אמיתי, זה פשוט מטורף מה שקורה. אתם מכירים את זה שאתם אחרי לידה, ואז חברה רוצה לקבוע איתך קפה בערב, ואת אומרת, מה אני אצא עכשיו כאילו בערב? עדיף שאני אלך לישון מוקדם, כי כאילו התינוקת שלי תעיר אותי בלילה, ולא בא לי להיות עייפה, כי למחרת אני צריכה לקום ולעבוד. אני יודעת שצריך כל כך לצאת, זה כל כך חשוב, אני חייבת שיהיה לי חיים, כי אני בן אדם שכל כך אוהב לצאת ולחייך וליהנות. אני יודעת שזה כאילו לא נכון, אבל אני עדיין מקבלת את ההחלטות האלה כל הזמן, של לא, עדיף ללכת לישון מוקדם. עדיף שאני לא אהיה עייפה כדי לא להוציא את העצבים שלי גם על הילדים שלי. משהו עם ה-work-life balance הזה, ועם ה-baby balance לחיים אמיתיים,
אני מתקשה ואני חושבת שכולם מתקשים, והסיבה שלי באופן אישי זה, אני חושבת ממש קשה, זה כי אני באמת מנסה להיות ההשראה שלכם ולהראות לכם שזה אפשרי, ולפעמים אני מרגישה שוב את הכישלון הזה של איך אני יכולה להיות השראה בשבילכם אם אני לא עושה את זה, מיישמת את זה באמת בעצמי. זה משהו שכאילו עבר עליי הרבה פעמים, אגב, בשיפוט של התוכנית, שכאילו אמרתי, מי אני שאני אשב כאן ואני אתן הערות לבנות אחרות על איך הם מייצרים תוכן, כשאני מרגישה שאני בעצמי כושלת במיליון ואחד דברים. It's not easy being Ashley Waxman Bakshi. אוקיי, עוד משהו שבאמת, באמת קשה לי איתו. באמת קשה לי איתו. איפה? ה-BVP שלי. אין לי BVP. זה גם משהו שקשה לי איתו. טוב, אני אפדל את הפנים שלי עם the high there. עוד משהו שקשה לי איתו זה שאין לי מושג מה קורה אצלי בקהל, אצלכם. אין לי מושג. אני לפעמים, בוא נגיד סתם, אני אתן לכם דוגמה. לגבי מתי לעלות סרטונים, אוקיי? אני יודעת שפעם שכאילו רוב הקהל שלי באמת כולם היו נערות, למרות שאף פעם לא תמיד היה כולם נערות, אבל כשהיה לי קהל הרבה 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 כאילו גדול יותר מבחינת כמות של נערות שצפו בי, אז השעה שתמיד עליתי סרטונים היה כזה 2-3 בצהריים, כשכל הנערות חוזרות מהלימודים ואז יש להם זמן לשבת ולראות יוטיוב. והיום אני כאילו מרגישה שבגלל שהאנליטיקס בגוגל אומר לי שרוב הקהל שלי הם בני 20 עד 30, אז שזה כאילו לא שעה טובה. אז התחלתי לעלות יותר בערבים, ואז אני רואה שזה לא באמת משפיע על הצפיות. אז אני חוזרת ומעלה בשעות הצהריים, ואז בצהריים אני רואה שאני מקבלת הכי פחות צפיות, אז אני ממש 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 מבולבלת לגבי מי באמת הקהל שלי, מתי אתם רואים יוטיוב, ומתי הייתם רוצים שאני אעלה סרטונים. עכשיו, למה זה חשוב? כי כאילו על פניו, אני בטוחה שרוב הבית, הקהל בבית אומר, מה זה חשוב השעה שאת מעלה? את מעלה ליוטיוב וזה נשאר שם, וכאילו אני תמיד יכולה להיכנס אפילו למחרת ולראות את הסרטון. אז זהו, שאת צודקת קצת אם זה מה שאת חושבת, כי זה נכון, אם את תיכנסי לערוץ שלי ותחפשי לראות אם העליתי תוכן, אז מה? יהיה ה-BBP שלי, זה מצחיק אני. אם את נכנסת לערוץ ומחפשת באמת את התוכן הזה, אז את יכולה לצפות בתכנים שלי כל הזמן, זה לא משנה מתי העליתי. אבל בגלל שיש באמת כל כך הרבה סרטונים היום ביוטיוב, אם את מנויה למלא מלא מלא אנשים, אז יכול להיות שאם את נכנסת כמה שעות טובות אחרי שהעליתי את הסרטון, אז הוא לא יופיע לך באמת בפיד, כאילו תצטרכי לגלגל למטה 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 עד שתגיעי לסרטון שלי. ולכן השעה שבו מעלים את הסרטון, זה משפיע כאילו על החשיפה של הסרטון וכמה באמת יראו אותו. ולכן זה ממש חשוב לי לקבל את הפידבק הזה ממכם, כי אני מרגישה שאין לי מושג כבר מה אני עושה. אני לא יודעת מתי לעלות, מתי להוריד, מתי להודיע. אני לא מצליחה להבין מי הקהל שלי באינסטגרם לעומת מי הקהל שלי ביוטיוב. אני מרגישה שאני לא מבינה כלום. ושוב, למה אני אומרת שזה ממש ממש קשה לי יותר מכנראה לבן אדם הממוצע? בגלל שאני זאת שמרצה על הנושאים האלה. אני זאת שבאה ואומרת, כדאי לכם, אני מתנת ייעוץ לאנשים על מתי כדאי להם. אגב, בובי בראון, השימר זה, אימא להיסטרי, Golden Hour Lux Illuminating Powder, תראו, מהמם. אני כאילו זאת שנותנת לאנשים אחרים טיפים והמלצות והרצאות על מתי ואיך וטכני, וכאילו אני אומרת, am I one big lie? כאילו, האם אני משקרת פה לעולם שאני אומרת שאני מבינה בזה? כי כאילו מרגיש לי שאולי אני לא מבינה בזה בכלל. מקווה שהאיפור לפחות יוצא סבבה. אני מקווה שאני לא הורסת לכם עם אנרגיות טובות, כי אני באמת בן אדם עם אנרגיות טובות, אבל אלה דברים שבאמת עוברים לי בראש. אני בן אדם של אנרגיות טובות, אבל עדיין גם של חרדות, ויש לי, יש לי חרדות, יש לי. לא, אני יודעת, אני יודעת שיש אנשים שממש סובלים באופן יומיומי מחרדות, ולכן אני לא אומרת את הדבר הזה כאילו בקלות. אני לא הבן אדם שכאילו סובל מחרדות, ואני לא הייתי אומרת שזה משבש לי את החיים. יש אנשים שזה ממש
משבש להם את היום יום, אצלי זה לא ככה. כן יש לי חרדות, נגיד אם יצא לי לעשות משהו לא נעים, לשקר או לדבר, אני אגיד את האמת, לפעמים כאילו אנחנו מרחלים על אנשים, למרות שאני לא דוגלת בזה, אבל קורה שלפעמים גם אני נופלת בפח ואני משתפת פעולה בשיחה של ריחול על אנשים. ואחר כך, אחרי שאני מרחלת על מישהו, אם אני חושבת שזה עלול לחזור אליהם, אני ממש, אני מקבלת ככה, דפיקות בלב, לפעמים מקיאה מזה, אני כאילו, אני מרגישה כל כך נורא שאני ריחלתי על מישהו, או שאולי מישהו ייפגע ממני, זה התחושה הכי נוראית ביקום. ואני חייבת להגיד לכם שכששפטתי בשבוע שעבר בתוכנית, אז חוויתי את זה מאחורי הקלעים. חוויתי כאילו את החרדה, את הבכי, את התחושה הלא טובה, כי רק על עצם זה שהייתי צריכה לתת לאנשים מול הפנים שלהם ביקורת ולשלוח אותם גם הביתה. זה לא היה לי פשוט. אני מפחדת מאוד שאני הולכת לצאת הרעה בתוכנית. מאוד. בבקשה, כשאתם רואים את התוכנית, אם הם עורכים את זה בדרך שבו אני הרעה, אז אני לא בן אדם רע, באמת, אני באמת, באמת, באמת לא בן אדם רע. ולפעמים אני יכולה לראות ככה, לפעמים אני יכולה לדבר בצורה שלא תמיד מבינים בדיוק מה ניסיתי להגיד, או משהו כזה, ואני יוצאת כאילו מתנסית, או רעה. שונאת את זה. אוקיי, בואו נסיים את מה שקורה כאן מתחת לעיניים עם שאריות של צלליות. אוי, תראו את זה, איזה יופי, גם מהקולקציה של הסלפי של ג'ייד. אני לא יודעת מה לעשות, נעשה כזה נגיעה של שלושתם אולי. עוד סיבה שאני מרגישה שממש קשה להיות אני, זה כי כל דבר שאני מוציאה מהפה, כל דבר, יש אנשים מה להגיד, כאילו עכשיו ברור שאני בן אדם מוכר ושכשבחרתי להיות כאן ביוטיוב מול כולם אז יש לי אחריות ואני צריכה לחשוב על זה שאולי יגידו ואולי זה, אבל זה נורא מתסכל שכאילו על כל דבר קטן שאת אומרת או חושבת או לא יודעת מה, כאילו מבקרים, זה ממש קשה. אוקיי, רגע, שנייה, האודמים האלה אימאלה מהקולקציה של ג'ייד, אימאלה, ממש יפות. הדבר הזה של בובי בראון, רוז קוורץ, לקס ג'ול ליפסטיק, אימאלה, תקלטו את זה. אתם רואים שהכל עם נצנצים, זה פשוט נראה מושלם ברמות. אני חושבת שזה גם יהיה נורא נורא יפה. אולי נעשה שילוב? אולי נגיד אני אשים את הוורוד הזה ונשים כזה מעל? נראה לי עליתי פה על משהו. אז נגיד אם מדובר בקיטו או בפוליטיקה, אני רוצה להגיד לכם שזה מאוד מתסכל אותי שאני רציתי להגיד לכולם למי הצבעתי, באמת רציתי, וכל מי שהיה מסביבי אמר לי אל תעשי את זה, כאילו אל תעשי את זה אשלי, למה לסבך את עצמך, למה להיכנס לזה, אנחנו מדינה שאי אפשר, ירגו אותך. בין אם את מצביעה ככה, או אם את מצביעה ככה, לא משנה מה את מצביעה, יהיה למישהו מה להגיד. ואני יודעת, כאילו, אני יודעת, זה it's good advice מה שנתנו לי, אמרו לי כאילו. אבל אמרתי, זה ממש מבאס אותי שכאילו אני צריכה להיות לא אמיצה. למה אני צריכה בכלל להיות אמיצה בשביל להגיד למי אני הולכת להצביע? למה זה דורש אומץ? אני חושבת שאם כבר יש לי את הפלטפורמה שלי ואני רוצה לשתף למה אני בוחרת להצביע ככה, אפשר להסכים איתי, אפשר גם לא להסכים איתי, אבל לא צריך כאילו לשנוא אותי על זה של מה הדעות הפוליטיות שלי או מה אני חושבת. עכשיו בואו, אתם מכירים אותי, יש לי דעה פוליטית חזקה, כן? ברור לכם. אבל זה, אני אגיד לכם מה, יותר מהכל, פשוט נורא, מקד, האודם הזה, אימאלה. רגע, אני אגיד לכם איך קוראים לו, כי הוא מהמם. קוראים לו מדריד, 850, מדריד! אני אוהבת את מדריד. ונשים קצת מהבובי בראון הזה מעל, בוא נראה מה הוא עושה. מרגישים את הנצנצים, הוא כאילו מוסיף באמת פשוט קצת נצנות. אוי, השילוב בין השניים מקסים. אני ממש ממש אוהבת את האיפור, אבל יצא לי סבבה, כאילו. זה ממש יפה. רגע, לא הדבקתי ריסים בכלל. בקיצור, נורא נורא עצוב לי שאנחנו חיים במדינה שאי אפשר לדבר בפתיחות לגבי הדעות הפוליטיות שלנו, ועוד יותר
עצוב לי שאנחנו חיים במדינה שאם אתה לא מצביע כמוני, אז אתה בוגד. הימין אומר על השמאל, השמאל אומר על הימין, ובגדול, קשה להיות אשלי וקסון בקשי, כי אשלי וקסון בקשי, יש לה מלא שהיא רוצה להגיד על הפוליטיקה בארץ. מלא. והיא מרגישה שכל הזמן היא צריכה לשתוק ולפחד. וזה מחרפן אותה. מעבר לדעה הפוליטית שלי, גם אני מרגישה שכאילו עדיין, למרות שאני פה 13 שנה, אנשים מסתכלים עליי כאילו אני זרה. ואומרים כל הזמן, אם אני קצת פותחת את הפה, או קצת מעבירה ביקורת על מה שקורה במדינה, גם אם זאת ביקורת שלגמרי לגמרי זהה לביקורת של כולנו, כולם מדברים על כמה שיקר פה, וכמה שמערכת הבריאות לא מספיק טובה, וכמה שהחינוך פה לא מספיק טוב, וכמה שהמצב הביטחוני לא מספיק טוב, כאילו כולם מתלונים על הדברים האלה, אבל חס וחלילה שאשלי וקסמן בקשי תגיד את הדברים האלה, לא טוב לך? תחזרי לקנדה. וזה משהו שבעיניי ממש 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 לא פייר. ומי שיכול להזדהות איתי, זה אולי אתיופים, זה אולי רוסים, זה אולי באמת אנשים שעלו מכל מיני מקומות שכאילו כנראה גם חווים את אותה תחושה כמוני. עכשיו אני רוצה להזכיר פה לכולם, כולנו עלינו מאיפשהו. סבא וסבתא של כמעט כל מי שצופה בי לא נולד בארץ. אני שמה את הריסים של אדווה, שאלה איך קוראים להם? Leopard. הם נורא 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 יפים. בואו נשים אותם רגע. טוב, אתם יודעים מה? אתם לא צריכים לראות אותי שם הריסים, אני אשים אותם, I'll be right back. אוקיי, אז חזרתי עם הריסים, ואני חושבת שתסכימו איתי, שניסיתי להיות הכי פתוחה בעולם בסרטון הזה, וזה לא היה לי כל כך פשוט, אבל רציתי, כאילו רציתי לעשות את הסרטון הזה, כי ממש רציתי לבקש ממכם, בסופו של דבר, שתהיו יותר פעילים איתי בתגובות, כי אתם לא מבינים כמה זה באמת עוזר לי, גם זה מעודד צפיות, כי האלגוריתם של יוטיוב מעודד יותר את הסרטונים עם התגובות, אבל גם בגלל שבאמת אני מקבלת המון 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 מידע לגבי מה אתם רוצים לראות מהתגובות. אם אתם אוהבים סרטונים מהסוג הזה, אם אתם אוהבים סרטונים שהם לאו דווקא בתחום הביוטי, ספרו לי בני כמה אתם, מאיפה אתם, מה התכנים שרלוונטיים אליכם כרגע, באיזה שעה אתם רוצים שאני אעלה את כולם. ככל שאני אקבל יותר מידע ממכם, אני ארגיש שאני חושבת הרבה פחות מבולבלת, שבגדול, אם אני צריכה לסכם את הסרטון הזה, שלמה נכון לכרגע מאוד קשה להיות אשלי וקסמן בקשי, זה כי אשלי וקסמן בקשי מאוד מאוד מבולבלת. אז זהו, שיהיה לכולם המשך שבוע לפלא, כמובן שאם אהבתם את האיפור עצמו, אני חושבת שהאיפור יצא היסטרית, זה כל כך עני האיפור הזה, אז אם אהבתם את זה לא לשכוח לתת לייק, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys! ביי!